Happy Daylight Warriors, Zohar Vayera, verse 29. Ve'inun kaimin alohi, mimai, dichtiv, vaisa enav vayar, vehine shlosha anashim, nitzavim alav, shlosha anashim, ilen avahata, Avraham, Yitzchak, veYaakov, dekaimin alohi. וחמו עובדין תבין דעבדין, ויר וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. משום דחמה שכינת יקרה עמהון, הדאו דכתיב על כן עלמות אהבוך. Verse 30. דבר אחר, וירא אליו אדוני באלוני ממרה, רבנן פתחה בהי קרה. בשעת פטירתו של אדם, דתניה אמר רבי יהודה, בשעת פטירתו של אדם הוא יום הדין הגדול, שהנשמה מתפרדת מן הגוף, ולא נפטר אדם מן העולם עד שרואה את השכינה. הדאו דכתיב, כי לא יראני האדם וחי. ובאין עם השכינה שלושה מלאכי השרת, לקבל נשמתו של צדיק. הדאו דכתיב, וירא אליו אדוני, וגומר, כחום היום, זה יום הדין הבוער כתנור, להפריד הנשמה מן הגוף. Verse 31. ויסע עיניו ויר, והנה שלושה אנשים, המבקרים מעשיו מה שעשה, והוא מודה עליהם בפיו, וכיוון שהנשמה רואה כך, יוצאת מן הגוף עד פתח בית הבליעה ועומדת שם עד שמתוודה כל מה שעשה הגוף עימה בעולם הזה, ואז נשמת הצדיק היא שמחה במעשיה ושמחה על פקדונה. דטענה אמר רבי יצחק, נשמתו של צדיק מתאווה אימתי תצא מן העולם הזה שהוא הבל כדי להתענג בעולם הבא. Verse 32. תנו רבנן, כשחלה רבי אליעזר הגדול, ההוא יומה ערב שבת הווה, ואותיו לימיני הורקונוס ברה, והווה מגלה לה, עמיקתה ומסטרתה, והוא להווה מקבל בדעתי מיליה, דחשיב כמטורף בדעתי הווה, כיוון דחמה דדעתה, דאבוי מתיישבה עלוי, קבל מיני, מאה ותמנין ותשעה רזין עילאין. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.